אנחנו עם העניין הזה, לראשונה בישראל תתקיים תצוגת אופנה שמורכבת כולה מבגדים יד שנייה. שלום לאור בן עמי, המארגנת. שלום, שלום. שלום, שלום לך. ואנחנו רגילים שתצוגת אופנה זה תמיד מיטב בגדי העונה שטרם נלבשו. אז איך פתאום יד שנייה? זה בדיוק העניין. אני לוקחת את הקונספט הזה של תצוגת אופנה, שבעצם מתבסס על ייצור של בגדים חדשים וטרנדים חדשים, ואנחנו הופכים אותו פה לפלטפורמה לשינוי, לוקחים תצוגת אופנה ומראים בעצם איך אפשר להביא לא רק בגד חדש, אלא פשוט רעיון חדש, ולהשתמש בבגדים שהם יד שנייה. אז מה צפוי להיות על המסלול? מה צפוי להיות על המסלול? וואו, הולך להיות מאוד מרגש ברוח התקופה. כל התצוגה בעצם היא ברוח של תקווה והזדמנות שנייה. הולכים להיות בגדים ממוחדשים, שזה בעצם בגדים שהיו פעם משהו אחר, מפות, כל מיני דברים אחרים, והפכו להיות בגדים, פרטי וינטג' מיוחדים, יד שנייה, דברים שעוד לא נראו פה. טוב, את בכלל בשנים האחרונות מתעדת את המסע הזה שלך בדרך להיפטר מבגדים חדשים. בואי נראה קטע. נכון. I don't drink, I don't smoke, I don't do drugs, I shop. כן, טוב, אלה דברים שנמצאים ברשתות החברתיות. מה את גילית במהלך המסע הזה שלך? גיליתי הרבה דברים שלא ידעתי, שאני לא מבינה איך לא מלמדים אותם גם בבית ספר, אבל גיליתי שעבדות לא עברה מן העולם, היא רק שינתה צורה, ונשים בצד השני של העולם, בעיקר במזרח, עובדות בתנאים מזעזעים, ומתקיימת שם עבדות מעבר לפן האקולוגי גם, שאפילו גם אם את זה לא נזכיר, אבל יש משמעות השפעה מאוד מאוד גדולה לכל ייצור הבגדים המאוד מאוד מסיבי שקורה בעולם שלנו. ואני רוצה להראות ככה לאנשים שאפשר אחרת, אפשר לעשות אחרת, זה יכול לבוא בלי לוותר על הסטייל, להפך. אני לא קניתי שום פריט חדש כבר 5 שנים, ואני יכולה להגיד לך שהסטייל שלי רק השתדרג. אני קונה אך ורק בחנויות יד שנייה, בגדים מהרחוב, גם הבית שלי כולו מהרחוב, גם רהיטים. זה אצלי הפך ממש לאורח חיים, וזה ככה מה שאנחנו מנסים להראות פה גם היום בפסטיבל שלנו. עשית חשבון כמה כסף זה חוסך לך? וואו, האמת שלא, אבל אני חושבת שזה חסך לי המון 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 כסף לאורך השנים, שגם השקעתי אותו באפיקי השקעה, ובוא נגיד שבמקום זה עשיתי חוויות, במקום לצבור מוצרים מיותרים. מה התגובות כשאת מספרת לאנשים שאת הולכת לעשות ככה תצוגת אופנה מבגדים יד שנייה? מה התגובות? תגובות שכאילו, איך לא חשבו על זה עד עכשיו? כי באמת, כשאני התחלתי את כל הפעילות שלי בתחום הזה לפני 5 שנים, זה קצת היה אחרת ממה שזה עכשיו. היום, תודה לאל, וינטג' ויד שנייה זה משהו שהוא הרבה יותר במודעות, גם הרבה יותר במיינסטרים, ואני מאוד שמחה על זה. ובאמת זה רק מתבקש לעשות פה תצוגת אופנה יד שנייה, כי אנשים חייבים להבין, זה הדבר הבא. מצד שני, הדבר הבא זה יד שנייה. מצד שני, עם כל ההתייקרות וזה, כשאת הולכת היום למותגים, אז את יודעת, זה עולה לא כל כך הרבה בסוף בגד חדש מהחנויות האופנה מהירה, מה שנקרא. אז קודם כל זה מאוד מאוד משתנה, אבל את צודקת שכשאנחנו הולכות וקונות באיזושהי רשת בגד, היא עולה פחות, בטח שאני לא אדבר על שיין אפילו, או שיין, אבל יש מישהי שמשלמת בצד השני את המחיר. אז השאלה אם כל אחד שישאל את עצמו אם בא לו להיות חלק מהדבר הזה. ומה שאני כן יכולה להגיד לגבי חנויות יד שנייה, שיש מבחר כל כך גדול, ככה שגם מי שאוהבת להתלבש ממש ככה פיין, ולא אכפת לה להשקיע את הכסף, יכולה למצוא את עצמה, וגם מי שאוהבת כמוני לפשפש ולקנות יותר בזול, גם שם יכולה למצוא את עצמה. זה באמת מגוון מאוד מאוד רחב של חנויות יד שנייה שיש היום. טוב, אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. אנחנו סיימנו.